כתוב בפרשת חיי שרה שבשעה של אליעזר הביא את רבקה ליצחק, יצחק כתוב ויביאה יצחק האוהל השרה עמו ויקח את רבקה ותהי לו לא לאישה. כשאליעזר הביא את רבקה זה היה אחרי פטירת שרה, ואז כשרבקה הגיעה יצחק נתן לה את האוהל של שרה עמנו. רש"י כותב שם דבר נפלא מאוד, שבכל זמן ששרה הייתה חיה היה נר דולג מערב שבת לערב שבת, וברכה הייתה שרויה בעיסה, זאת אומרת כל הזמן העיסה הייתה מבורכת במה שהכינה אוכל, וענן היה תמיד נמצא מעל האוהל שלה. כל הסימנים האלה, נר דולג מערב שבת לערב שבת, הברכה בעיסה, ענן מעל האוהל, מה זה, למה זה קורה כל זה, מה הסיבה? כתוב שזה סימן שהשכינה שורה הייתה שורה ב... זה סימן שהשכינה הייתה שורה באוהל של שרה עמנו. כאשר שרה הסתלקה ולא הייתה את הצדיקה, אז זה התבטל, כל הברכות האלה התבטלו. כשרבקה הגיעה לאוהל, הכל חזר. הענן מעל האוהל, הברכה בעיסה, הנר דלק מערב שבת. אומר רבי נחמן מברסלב יסוד מאוד גדול. כאשר אישה מתנהגת בצניעות, באישה כתוב, עשרה קבין של שיחה ירדו לעולם, תשעה נתנו אנשים. יחי חז"ל באו חס ושלום לבזות את הנשים שהן פטפטניות? לא. חז"ל באו ללמד אותנו דבר גדול. איזה תשעה קבין של שיחה לקחה אישה? תשעה קבין של תפילה עם השם. התפילה, עבודת התפילה זה בעיקר אצל אישה. כאשר אישה זוכה להתנהג בצניעות, לערך בדרך התפילה, צריך לדעת, היא ממשיכה את השכינה. הנשים צדיקות הם אלה שממשיכות את השכינה לעולם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.